שלום לכם. בשנת 1983 נערכו בישראל בחירות לנשיאות המדינה. כשהתברר שהשופט מנחם אילון הפסיד לחיים הרצוג, ראיינו ברדיו את בנו הקטן של המתמודד שהפסיד. בסיום הראיון שואל אותו המראיין, תגיד, כשאתה תהיה גדול, גם אתה תרצה להיות נשיא? מאוד השיב לו הילד, בטח שאני רוצה, אבל אני לא יכול. ולמה אתה לא יכול? שואל אותו המראיין, זה פשוט השיב לו הבן, כי כשאני משקר, אני צוחק. חברים יקרים, למרות שהאמת היא לא בדיוק בת בית בפוליטיקה, האמת היא אחד הכלים הכי חשובים לקיומה התקין של חברה. בלי אמת אין משפט, בלי אמת אין כלכלה, אין יחסי אנוש, אין זוגיות ואין חינוך. זו בדיוק הסיבה שכל אדם שתשאלו, יאמר בכנות שאמת היא דבר מאוד חשוב. השאלה הגדולה היא... מהי אמת? מסתבר שהתשובה לשאלה הזאת לא כל כך פשוטה. בדרך כלל מקובל שכשאדם אומר דברים שלא התרחשו במציאות, או דברים שסותרים את המציאות, הוא מכונה שקרן. למה שקרן? כי הוא סותר או מכחיש את המציאות. ולמה מי שמכחיש את המציאות הוא שקרן? כי אמת זה היש, אמת זה הקיים. והיש הכי קיים שאנחנו מכירים זו המציאות הטבעית. היא הייתה לפנינו, היא תמשיך אחרינו, לכן מי שסותר את המציאות הטבעית, את היש והקיים, מוגדר שקרן. מסתבר, חברים, שגם תורת ישראל מסכימה עם חלקה הראשון של ההגדרה הזאת. גם היא מסכימה שהיש הוא אמת. ולכן גם היא מסכימה שמי שניצב בסתירה ליש, הוא שקרן, אלא שבדיוק בנקודה הזאת מגיעה ההפתעה. היהדות לא מסכימה שהמציאות החושית היא היש הקיים. המציאות החושית על פי תורת ישראל היא זמנית, ולכן היא לא הקיים האמיתי, היא נבראה, היא לא נצחית. על פי תורת ישראל היש הנצחי הוא הקדוש ברוך הוא, רק הוא מוגדר היה, הווה ויהיה. לכן רק השם אלוהיכם אמת. למה? כי הוא הנצחי היחיד. על פי תורת ישראל שקרן, זה לא אדם שהדברים שלו סותרים את המציאות החושית, אלא זה שהדברים שלו סותרים את רצון השם. איפה זה כתוב, אתם שואלים? בפרשת השבוע. בפרשת תולדות אנחנו עדים לשני מפגשים בין יעקב ועשו. בשניהם יעקב מערים... על בתחילת הפרשה הוא קונה ממנו את הבכורה תמורת נזיד עדשים, ובסוף הפרשה הוא נוטל ממנו במרמה את הברכות שהיו מיועדות לו. למרות זאת, כשהנביא מתאר את יעקב אבינו, הוא קובע, תיתן אמת ליעקב. לא קצת מוזר? דווקא זה שאחז במידת המרמה יותר מכל האבות, דווקא הוא מכונה איש האמת? וכאן חברים, כאן בדיוק תמונה ההגדרה של האמת היהודית. על פי תורת ישראל, איש האמת זה לא זה שדבריו תואמים את המציאות החושית, אלא זה שהדברים שהוא אומר או עושה תואמים את רצון השם, שהוא נצחי. לכן אם רצון השם שיעקב יטול את הברכות ולא עשיו, הרי שנטילת הברכות במרמה היא האמת. מדוע? מפני שנטילת הברכות במרמה תואמת את היש הנצחי, את הקיים האמיתי, את רצון השם. יעקב מכונה איש האמת משום שיעקב היה איש תם, ואין לכם מי שרחוק מן המרמה יותר מן התם. למרות זאת, ברגע שהתברר לו שרצון השם, שהוא ייטול את הברכות ולא עשיו, הוא זונח את מידתו, הוא זונח את תמותו, שומע בקול אמו ונוטל את הברכות. אם זה רצון השם, אומר יעקב, הרי שזו האמת. הבנתם, חברים? אותה הגדרה, אבל מסקנות הפוכות. אז זהו, אם לא פגשתם נשיא שצוחק כשהוא משקר, זה לא שהוא שקרן. הוא אולי פשוט לא יודע מה השם רוצה, או שאולי אין לו חוש הומור. שבת שלום לכם.